אחר צהריים טובים. כידוע, אחד התחביבים היהודיים הוותיקים הוא לציין יורצייטים במועדי פטירה. זה תחביב מוכר שנהנים לעשות אותו בכל קהילות ישראל, נראה לי, מכל העדות ומכל המגזרים. אני חושב שמה שעומד בתשתית שלו בעומק קשור לזה שזה יורצייט הוא הזדמנות לפגוש דמויות, להכיר, להיחשף לאנשים בעלי חשיבות, בעלי בשורה, בעלי רעיונות שהם בישרו לעולם, להיחשף קצת לתורתם, לתכנים שלהם, לרעיונות שלהם, ואולי לחשוב באמת מה אנחנו מקבלים מהדברים שהם הביאו לעולם, ממה שהם מחדשים לעולם, ואולי גם מה אנחנו חולקים עליהם. אבל בכל מקרה, לפגוש את הדברים האלה וללמוד מהם, ללמוד מהם הלאה לחיים שלנו, והחי ייתן לליבו. אז אני מנצל את ההזדמנות של השיחה השבועית הזאת גם לציין יורצייט, אמנם שלא קרה היום, אלא שקרה אתמול, וזה אתמול, לפני 50 וקצת שנים, נפטר יהודי חשוב שקוראים לו מרטין בובר. אני מניח שאת השם כולכם מכירים מי יותר ומי פחות. מרטין בובר נולד באירופה, ככה בחצי השני של המאה ה-19, בשנות ה-70 של המאה ה-19, גדל בבית שומר תורה ומצוות, אבל כבר בצעירותו הוא עושה שני מהלכים בחייו, שהם מהלכים מאוד משמעותיים, מאוד משפיעים, גם מאוד מתאימים ומשקפים את תורתו כמו שהיא תתבטא אחר כך. דבר ראשון, הוא מצטרף לתנועה הציונית, ולא סתם לתנועה הציונית, הוא מצטרף לתנועה של הציונות הרוחנית בבית מדרשו של אחד העם, לא הציונות המדינית של הרצל, הוא אפילו חולק עליו קצת בעניין הזה. והדבר השני שבובר עושה, זה שהוא מפסיק לשמור תורה ומצוות, משהו שהוא מקפיד לעשות אותו, או מקפיד לא לעשות אותו, עד ממש עד סוף ימיו. אבל זה שבובר מפסיק לשמור תורה ומצוות לא מנתק אותו, הוא לא הופך להיות יהודי מתבולל, זה לא תולש אותו מהעולם היהודי. עד רבה, בובר ממשיך להתעסק הרבה עם העולם היהודי, עם התנ"ך, עם התרגום של התנ"ך לגרמנית, מתעסק הרבה עם חסידות, שזה אולי התחום הכי מוכר שלו, הוא אולי מחדש בכלל את התחום הזה שנקרא חקר חסידות, ובאמת רואה בזה עניין חשוב ומשמעותי מאוד. חוץ מזה שבובר גם מאוד אהב את דתות המזרח, את תרבויות המזרח, יותר מדויק לומר. במובן הזה הוא היה מבשר ה-New Age במידה מסוימת. בובר עלה לארץ, היה פה מקימי האוניברסיטה העברית, ונפטר גם בארץ. אז זה ממש בקצרה על הביוגרפיה של בובר, אבל אני חושב שהדבר המרכזי והמפורסם ביותר, ובאמת הדבר הכי חשוב שבובר בישר לעולם, היה יצירה של תלם, של אסכולה חדשה בתוך עולם המחשבתי, בתוך העולם הפילוסופי, במה שנקרא הפילוסופיה האידיאולוגית. הפילוסופיה האידיאולוגית, כשמה כן היא, פילוסופיה אידיאולוגית מלשון דיאלוג. כשמה בעצם הדבר הזה אומר? בובר טען שבשורש קיומו של האדם תמיד טמון הדיאלוג. האדם תמיד נמצא במערכות יחסים. תמיד יוצר אינטראקציה, תמיד יוצר זיקה מסוימת בינו לבין מה שסובב אותו. אי אפשר לדבר על האדם בחלל ריק. האדם אף פעם לא נמצא בוואקום, תמיד יש דברים שאיתם הוא בא במגע, ולכן תמיד צריך לבחון את האדם אל מול מה שסובב אותו, אל מול מה שנמצא מסביבו. כשנתבונן בזה, אז באמת אנחנו יכולים לומר שיש לאדם אין ספור מערכות יחסים, אין ספור זיקות. כי כל פעולה, כל פועל שאני פועל בעולם, מבטא זיקה מסוימת. אני יכול לדבר עם מישהו, ובזה אני מייצר איתו זיקה. אני יכול לאכול משהו, וגם בזה אני מייצר זיקה. אני יכול להתבונן על שקיעה, או להתבונן על משהו, וגם בזה אני מייצר איזושהי זיקה כלפי השקיעה הזאת. אני יכול לכעוס על איזושהי תופעה, או להתרגש מאיזה אירוע שפגשתי בעולם. כל הדברים האלה, כל הפעלים, כל פועל כבר משקף זיקה מסוימת, והאדם כל הזמן פועל. ולכן האדם למעשה כל הזמן נמצא בזיקה ויש לו אינספור זיקות. אבל בובר לא רצה שנתפזר על מגוון כל כך רחב של זיקות, אז הוא אמר בוא נצטמצם ובוא לא נבחן את הפעלים, כי פעלים זה דוגמאות לזיקות מזיקות שונות, אלא בוא נדבר על עליי, אני תמיד נמצא שם,
אל מול מי שאני נמצא, אל מושא הזיקה שלי. ופה בובר אמר, נלך על המשולש של נמצא אולי בכל שפה, נמצא בכל תרבות, וזה המערכת של אני, אתה והוא. ובעצם בובר בא ואמר, כל מערכות היחסים בעולם אפשר לבנות אותם בשתיים, בשתי צורות. או מערכת יחסים של אני, אתה, או מערכת יחסים של אני, הוא, מה שמכונה בלשון של בובר, אני לז. ובואו נסביר מה הכוונה, כי כשבובר אומר, אפשר לדבר על מערכת יחסים של אני, אתה, או לדבר על מערכת יחסים של אני, לז, זה לא רק במובן אם דיברת בגוף שני או דיברת בגוף שלישי, זה לא רק איזשהם הטיות של משפט, אלא ההבדל בין אני, אתה לבין אני, לז, משקף מבחינת בובר שתי צורות התייחסות שונות, בעצם משקף שני אופני קיום שונים בצורה משמעותית. אז בוא נתחיל רגע מהאחרון. כשאני מדבר על מערכת יחסים של אני לז, אז אני לז נשמע באמת יותר חריף ויותר חד מאשר אני הוא. אני לז, לז מבטא את האחר, את מה שנמצא לא ממש מולי, אמנם אני מנהל איתו איזושהי מערכת יחסים, יש בינינו זיקה, אבל לבוא ולקרוא למשהו לז, כבר אומר שהמערכת יחסים הזאת היא מערכת יחסים מנוכרת. יש בה משהו מרוחק קצת, משהו מנוכר, לא איזשהו מפגש ישיר ומלא בין הצדדים, וזה אומר למעשה שאני, את מה שעומד מולי, או את מי שעומד מולי, אני תופס כאובייקט. אני תופס כמשהו שהוא מובחן ממני, שהוא לא ממש נמצא ביחד איתי, ולכן אני יכול ליצור את הבידול הזה. יכול לדבר עליי אל מול מה שנמצא למולי, אל מול הלז שעומד מעבר. זה ודאי יהיה נכון כשאני אדבר ככה על חפצים הרבה פעמים, זה ודאי יכול להתיישם ולהתבטא כשאני אדבר ככה על כלפי תופעות טבע, אבל גם כלפי בני אדם. אם אני פוגש מישהו והמצב הבסיסי שלי הוא מצב של ניכור, אז אני רואה אותו בסוף כאובייקט, הוא לא חלק אינטגרלי מתוך העולם שלי. את המערכת יחסים הזאת של אני לז, אפשר לתאר כמושתתת בעיקר על התודעה. כי תודעה או מודעות הם תהליכים שבבסיסם יוצרים ניכור, נכון? כשאני מודע לעצמי, מה בעצם קורה כאן? אני קצת יוצא מעצמי, מסתכל על עצמי קצת מבחוץ, מתנתק רגע מהמצב הישיר שלי, אני לא נמצא בתוך העניינים, לא נמצא בתוך החוויה, אלא יכול לקבל עליה איזושהי פרספקטיבה, ולתפוס אולי, לתפוס את כולה, ולדעת להגדיר אותה. ויש לזה כמובן את היתרון בזה שאני יודע לבוא ולהגדיר, לבוא ולתת איזשהו אפיון שלם ומלא ומקיף. מצד שני, כמובן שיש לזה גם מחיר, כי אני לא שם. אני לא נמצא בתוך המקום הזה. כלומר, גם האדם ביחס לעצמו יכול לנהל מערכת יחסים של אני לז, להישאר מנותק, להישאר קצת מנוכר, ורק מגדיר ומנסח. זה מערכת יחסים של אני לז, מערכת יחסים, כמו שאמרתי קודם, שיש בה רק אובייקטים, אני פוגש רק אובייקטים, לא פוגש בכלל סובייקט, לא פוגש שום דבר חי. אל מול הדבר הזה, יש את מערכת היחסים של האני-אתה. מערכת יחסים של אני-אתה שכבר מדברת, פונה, אני מה שנמצא מולי בגוף שני, היא כבר מערכת יחסים שונה בתכלית ממה שקיים כשאני מדבר על אני-לז. כי מפגש של אני-אתה הוא כבר מפגש ישיר. כשאני פונה אל מישהו ורואה אותו נוכח למולי, אז האינטראקציה, האינטראקציה מלאה. נכון שזה לא משהו שהוא מנוסח כל כך, זה לא יהיה משהו שהוא לגמרי מוגדר, אבל המפגש אל מול הדבר הזה שמולו אני עומד, הוא יהיה מלא. לכן מבחינת בובר, מערכת יחסים של אני אתה, היא מערכת יחסים שאני תמיד גם יכול לקיים אותה רק בהווה. כי על העתיד אני רק חושב ומדמיין והוא לא נמצא פה, ואת העבר אני יכול לזכור ולשמר, אבל אני בעצם מקפיא אותו, הוא לא נוכח לי בצורה המלאה שלו, ולכן רק ההווה יכול לאפשר לי את המפגש הזה של אני אתה. רק בהווה אני יכול לדבר גם על עצם המפגש. אני יכול לדבר על הקיום בצורה המלאה שלו, על עצם הזיקה, עצם האינטראקציה שנוצרת בין שני החלקים. ופה יש את הדבר שמולו אני עומד את הממשות השלמה. זה נכון שאני לא אצליח להגדיר אותה. זה נכון שאני לא יוכל לדבר עליה רגע אחר כך, אבל באותו רגע היא נוכחת באופן המלא, היא נוכחת באופן האופטימלי, והיא קורית כאן ועכשיו, אבל אני באמת פוגש את הדבר שמולו אני עומד, אני פוגש את האדם
שאיתו אני בא במגע. אני לא רק מחפש להגדיר אותו ולשאול מי זה האדם הזה, אלא עצם הנוכחות במפגש בינינו כבר בונה כאן עוצמה, התרחשות של מפגש, חוויית קיום מאוד מאוד משמעותית. אני לא יכול לפרק אותה, אני לא צריך לנסח אותה, אבל הנוכחות שלה היא ודאי מאוד מאוד שואבת. אז זה שתי המערכות הבסיסיות שעליהם בובר מדבר, וכמו שאמרתי קודם, את המערכות יחסים האלה אני יכול לפגוש או לנהל עם כל דבר בעולם. אני יכול לנהל את זה ביחסים שלי עם העולם, עם הטבע. זה נכון כמובן גם במערכות היחסים שלי עם בני אדם אחרים, ועקרונית הייתי יכול אולי גם לבוא ולומר שזה נכון על מערכות היחסים שלי עם הקדוש ברוך, עם אלוקים. גם פה אני יכול לנהל מערכות יחסים של אני אתה, ויכול לנהל מערכות יחסים של אני לז. אבל דווקא פה בובר עוצר. ובובר טוען שכשאנחנו מדברים על הקשר שלנו עם הקדוש ברוך הוא, קשר עם הקדוש ברוך הוא יכול להיות רק קשר של אני אתה. מפגש עם אלוקים יכול להיות רק בצורה המלאה שלו, רק בחוויית המפגש, בעוצמה של קיום המפגש, ולא מפגש עם משהו שאני יכול להגדיר אותו, משהו שאני יכול לתחם אותו, משהו שאני יכול לתחם ולשמר אותו ולקיים אותו גם הלאה. ולכן מפגש עם אלוהים הוא מפגש שקיים רק באמת בחוויית המפגש, כלומר מבחינת בובר זה בעיקר בצורה העוצמתית והגדולה ביותר של זה, זה יתבטא וזה יתבטא אצל הנביא שזוכה לנבואה, אבל אצל בני אדם פשוטים יותר כמונו זה יתבטא או בקורבן או בהקרבת קורבנות או בתפילה. שני מערכות שאנחנו מכירים שבאמת בהם העמידה לפני השם היא עמידה מלאה. העובדה שאפשר להיפגש עם הקדוש ברוך הוא רק במערכת יחסים של אני אתה, רק בחוויית מפגש גדולה ועוצמתית, כבר יכולה לגלות לנו משהו שאמרנו אותו כבר קודם, ויכולה לגלות לנו משהו בנוגע ליחסים או היחסים המורכבים שהיה לבובר עם קיום מצוות. כי בובר מבחינתו אמר תפילה אני יכול לקבל, אבל מצוות היה אולי אירוע מכונן וגדול ועוצמתי שקראו לו מעמד הר סיני, אבל לבוא עכשיו ולנסות לשמר אותו, לנסות להקפיא אותו, זה טרגדיה. חס וחלילה לעשות דבר כזה. ולכן אומר, מצוות אי אפשר לשמור, ככה טען בובר. אין משמעות הרי לקיום מצוות מצד עצמם כפעולות שאני עושה, בלי הנוכחות המלאה של המפגש. זה היה הבעיה הגדולה שלו עם כל מה שקשור לממסד הדתי, ושזה משפט שתמיד נהוג לצטט בשמו, שהוא ביקר בכל בתי הכנסת בעולם, חוץ מהבית כנסת ליד הבית שלו בירושלים. כלומר, העבודה, הקיום ההלכתי, המצוותי, הדתי, הקלאסי, זה משהו שעמד מחוץ לו, כי הוא חיפש באמת את ההתגלות, הוא גם טען שהייתה לו, התגלות תאורה כנבואה, כתפילה, כעמידה ישירה לפני השם, ולא כמעשים שאני עושה, ולא כשימור של משהו שנמצא מעבר אליי. אז אחרי שדיברנו קצת על עיקרי משנתו, אני חושב שפה חשוב לנסות ולהתבונן מה הבשורה של בובר, מה אנחנו יכולים לקחת מתוך הדברים שלו. מצד שני לחשוב איפה אנחנו יכולים ממנו להמשיך הלאה, איפה אנחנו מוצאים אולי סדקים, בעייתיות במה שעולה. טוב, אני רוצה להתחיל באמת מהטוב. בובר מעורר, אני חושב שהוא מחדש. אבל במובן הזה אפשר גם להבין את החיבה היתרה שהייתה לו לחסידות, זה שבובר טבע או מעורר אותנו לטבוע מעצמנו חוסר התפשרות על כל מה שקשור לעולם הדתי שלנו ולעולם ההלכתי. שלא יישאר חיוור ולא יישאר אפור ולא יישאר טכני, אלא שיהיה בו חיוניות, שתהיה בו תסיסה. שיהיה משהו שהוא משמעותי, משהו שהוא הרבה מעבר רק למעשים פורמליים שאני בא ועושה, לחיי תורה שיש להם משמעות, משמעות שנוכחת בתוכי, משמעות שתופסת אותי בצורה המלאה, שאני מזדהה איתה, שהיא ממלאת אותי, שהיא ממש אופפת את כל הוויית עולמי, וזה באמת לא רק איזשהם אובייקטים או פעולות שאני צריך לעשות, אלא מפגש, ממש מפגש חי. הדבר הזה נכון, כמובן, ביתר סט שאנחנו מדברים על תפילה.
על ההבנה שבאמת כשאני עומד, כשעומד בתפילה, אז יש פה חשיבות בעבודה, זה לא תמיד פשוט לעשות את זה, אבל לדעת שאני מכוון מטרה, לזה שאני רוצה להפוך את התפילה למשהו חי, לעמידה שלי מול הקדוש ברוך הוא, כמשהו שבאמת נוכח, כמשהו שיש לו פוטנציאל, שדרכו אני יכול באמת להגיע, להגיע למפגש, לעמידה מלאה, מעמידה מלאה לפני השם. וזה הנקודה שאני חושב שהיא חשובה, שלפעמים העיסוק היומיומי שלנו בהחלט יכול ליפול למקומות החיוורים והטכניים, הפרפרים קצת, וצריך לדעת כל הזמן לתחזק את הבקשה הפנימית הזאת, לנסות ולעורר אותה כל הזמן עוד ועוד, לעורר את הרצון, לעורר את ההשתוקקות, לא לנוח ככה באיזושהי צורה רדומה, אלא תסיסה פנימית שמבקשת חיוניות, מבקשת באמת את המפגש בצורה המלאה שלה. וזה אני חושב נקודה אחת, שהיא נקודה משמעותית מאוד, שכמובן אפשר לקחת ממנו. על הצד השני, יש דברים שאנחנו צריכים גם נחשב להידרש ולהתבונן קצת יותר לעומק במה שעולה מהמודל או מעולם המחשבה שבובר בונה לנו. אז באופן הראשוני, אולי אפילו השטחי קצת, שטחי לא מובן שהוא לא חשוב, אבל משהו שאפשר לציין כביקורת על בובר, אז אפשר יהיה באמת לבוא ולומר שבובר הוא אבי אבות אסכולת המתחבר לא מתחבר. מה שמתאים לי או מה שנוכח אצלי, מה שמתקיים לי, אז את זה אני עושה, ומה שלא, לא, נובע, נגזר באופן ישיר ממה שבובר בונה לנו וממה שהוא מנסה לטעון. כמובן שזה בא וזה מותאם מאוד עם הזלזול בערכן וחשיבותן של המצוות וקיומן, ובדבר הזה הוא בהחלט דבר בעייתי, הוא דבר בעייתי כי האדם בעצם לא מוכן לייצר לעצמו שום מסגרת, שום ייצוב, שום מחויבות, ונתון כל כולו לאיזשהם גחמות אקראיות שלא בהכרח בונות משהו שהוא סדור, משהו שהוא יציב. זה נכון שבאותם רגעים מופלאים, שתרגיש את אותה התעוררות, יכול להיות שזה יהיה נהדר, אבל זה לא הנחיה לחיים. אי אפשר לנהל ככה חיים, והחיים גם יכולים להגיע למפח נפש, וההבנה של החשיבות של המסגרת היא ודאי חשובה ועוצמתית מאוד. אבל אני חושב שהדבר הזה מתחבר או מתגלגל לטענה הרבה יותר עקרונית שנחשפת בתוך הדברים של בובר. קודם ציינו שאם אנחנו מדברים בצורה בסיסית על תורתו של, על הרעיונות של בובר, אז בובר אומר שמערכת היחסים של העולם תמיד תהיה או מערכת יחסים של אני אתה או מערכת יחסים של אני לז. אז זה יכול להיות אתה, זה יכול להיות לז, אבל בכל מקרה מה יהיה שם? אני. כלומר אצל בובר כל מה שלא ננסה להחליף או לשנות, תמיד הכל יסוב והכל ייקבע על פי. במובן הזה, בובר בונה איזושהי מערכת יחסים, או בונה איזושהי תיאוריה שבמסיעים או שלא במסיעים, כל הזמן מרוכזת בעצמי, כל הזמן מנפחת את האגו, הופכת אותו להיות הדבר לכאורה הכי חשוב כאן. הדבר הזה אני חושב הולך ומתעצם עוד יותר כשאני מסתכל גם על מה שאמרנו בשם בובר בהקשר של העולם הדתי. כי אם העולם הדתי יסודו או עיקרו, אפילו כל כולו, רק עסוק בחוויה, אז בואו נחשב רגע מה זה אומר חוויה דתית. חוויה דתית קורית איפה? קורית אצלי, קורית בתוכי. כלומר, אם כל הסיפור הדתי הוא סיפור של חוויה, זה אומר שבאמת לא נתתי לקדוש ברוך הוא להיות כאן. לא נתתי לו באמת להופיע, אלא אני בוחן את הדברים ומסתכל עליהם רק מתוך נקודת המבט שלי, רק מתוך העולם שלי. כלומר, בובר בונה כאן, אם אני רוצה לנסח את זה, אני אבוא ויגיד שתפיסת העולם של בובר, בעומק שלה, במהותה, בונה משהו מאוד נרקסיסטי, מאוד מרוכז בעצמי. אני לא יוצא מעצמי החוצה, בשום צורה, אלא כל כולי כל הזמן בוחן את הדברים מתוך העולם שלי. אין שום מקום שאני מוכן רגע להיחלץ ולהישובר ולהבין שאולי יש דברים שהם קצת גדולים ממני, דברים שאני לא מכיר, דברים שאני לא מבין, דברים שאני עומד בפניהם בהכנעה, אלא הכל סובב סביבי. אז זה יהיה נכון
על מערכות היחסים שאני מנהל, שבסוף תמיד אני הכוכב הראשי בהצגה, תמיד אני זה שנמצא במוקד, הכל מתנהל איתי, והכל יהיה מוגדר על פי, כי מי יגדיר את ההבדל, מי יגדיר מערכת היחסים הזאת, עם מערכת יחסים של אני אתה או אני לז, זה יהיה היחס שאני בונה. כלומר, אני נמצא במרכז. מה זה אומר על המפגשים שלי עם הקדוש ברוך הוא? שהמפגשים שלי עם הקדוש ברוך הוא קורים רק בתוכי, או לא רק מצד איפה הם קורים, אלא הקדוש ברוך הוא עצמו, אני לא נותן לו מקום. אני נותן לו מקום שהוא יהיה במימדים שלי, שהוא יהיה בכלים שלי, שיהיה מותאם לעולמות שלי, ולא כמשהו שהוא יותר גדול ממני בעניין הזה. זה סתם מעניין שבנקודה הזאת, שניים שביקרו את בובר באופן מאוד מאוד חריף, שניים, לפחות לאחד, היה גם קשר חברי מאוד מאוד חזק איתו, זה פרנץ רוזנצוויג ועמנואל לוינס. לא ניכנס כרגע לביקורת שלהם, אבל אני חושב שהנקודה הזאת היא נקודה שגם אותה אנחנו צריכים לקחת לתשומת ליבנו בצורה מאוד מאוד משמעותית. כי אם אנחנו תופסים את החוויה כסי, אם אנחנו רואים שהחוויה היא תהיה המגדיר, האופן שבו זה נוכח אצלנו, זה יהיה תנאי הסף לדברים אם אני מקבל אותם או לא מקבל אותם, זה אומר למעשה שלא יצאנו מעצמנו. שנשארנו תקועים בתוך הדלת אמות שלנו, בתוך האגו שלנו, לא נפתחנו לצד השני, וזה נכון גם ברמה של בן אדם לחברו, וזה ודאי גם יהיה נכון ברמה של בן אדם למקום. חוויה דתית, אם אני ארצה לנסח את זה בצורה החריפה, כשיש לי רק חוויה דתית זה לא עמידה לפני השם, זה עמידה לפני עצמי. וזה משהו שצריך לזכור אותו בעניין הזה. ופה עוד פעם זה מאוד מאוד ברור. כי אם ביחס לבובר, כי יהיה לי קשה לשמור מצוות אם אין מקום שבו אני מוכן לקבל דברים בהכנעה, אם אין מקום שבו אני מוכן להתבטל, שבו אני מוכן להבין שיש פה מערכות גדולות ממני שאני נכנס לתוכם. ואם אני הולך עם המודל הזה של יחסי אני אתה, יחסי אני אתה ואני לז, אני בעצם, עוד פעם, במובן העמוק, לא יהיה מוכן בשום צורה למסור את הנפש. כשאני אומר למסור את הנפש, זה לא דווקא במובן הפיזי של להיות מוכן להקריב את חיי למיטה, אלא זה יהיה מקום שבו אני מוכן לצאת מעצמי. לצאת מעצמי לגמרי, לוותר על עצמי באופן המלא, וזה מקום שבובר לא נותן לנו. זה מקום שאני חושב שהוא נקודה שהוא חסרה, מקום שבו אני לא מקבל על עצמי באמת עול מלכות שמיים. וזו הנקודה שאנחנו באמת עכשיו צריכים להיפתח אליה, לנסות ולהבין אותה קצת יותר לעומק. אני אעלה פה עוד נקודה בעניין הזה, לא נוכל להרחיב עליה את הדיבור, אבל היא גם נקודה חשובה. אני חושב שנתבונן אפילו על עצמנו בעומק, נגלה שגם אנחנו חורגים מעצמנו. כי אם דיברנו קודם על החוויה ואולי התודעה העצמית שלי בצורה הכי נוכחת שלה, מתבטאת בחופש הבחירה שלי, ביכולת שלי לרצות, או לבחור מה שאני רוצה ולתת לרצון שלי איזושהי קדימות בכל מקום, אז זה נכון שאני יכול לרצות כל דבר. אבל את עצם הרצון, כלומר את עצם פעולת הרצייה, זה לא משהו שאני בחרתי. היא נתונה בי, היא קיימת. ועל גבי הדבר הזה אני יכול לבחור. כלומר, גם אם יש בי מרכיב של בחירה, יש בי מרכיב שהוא מרכיב עצמי, אני יכול לראות שגם אני בעצמי, כלפי עצמי, מגיע ממקום שהוא הרבה יותר גדול, הרבה יותר גדול ממידותיי, מתחיל ממשהו שהוא מוחלט, ולא ממשהו שקיבלתי אותו לא קיבלתי אותו לפתחי, למשהו שאותו אני יכול לבחור. הנקודה הזאת היא נקודה שאפשר, כמו שאמרתי, לדבר עליה בהרחבה. מי שרוצה לראות איזה ביטוי יפה יכול לראות, בדיוק הבוקר למדנו את זה בחבור עם חבר'ה של שיעור ד', ביאור יפה של הרב קוק למדרש בשבת פי ח' על כפה לאמר כגיגית, בעין היה, אתם יכולים לראות ביאור יפה של הרב קוק לדבר הזה. מי שרוצה איזשהו מסלול אתגרי קצת יותר, יכול לקרוא את הקריאה התלמודית הראשונה של לוינס, בתשע קריאות תלמודיות, גם מדברת על הדבר הזה. אז מה יוצא לנו מכל מה שדיברנו עד עכשיו? יצא לנו בעצם מערכת מורכבת. מצד אחד דיברנו על החשיבות שהעולם הדתי שלי היא עולם חי, היא עולם מלא נוכחות, וכן לתת עוצמה לחוויה ולמשמעות ולמטען הפנימי של הדברים.
והתמסרות טוטלית חסרת, חסרת חיוניות היא באמת דבר נורא טרגי וקשה. ומצד שני, אם אני רק אחפש את החיוניות הזאת, אז ההתעמקות שלי בעצמי מחמיצה את העיקר. מעמידה את עצמי במרכז, כשיש דברים שהם גדולים ממני הרבה יותר. אז הפתרון יהיה כמובן לשלב את שני הדברים האלה ביחד. להבין שהדברים האלה לא בכך סותרים, אבל הם צריכים כן לבוא בסדר היררכי מאוד ברור. הסדר ההיררכי פה, הסדר שבו הדברים צריכים להתאבות, הוא לא בכך הסדר הכרונולוגי כמו הסדר המהותי. ואני צריך להבין שבתשתית שלי יש מקום שהוא מעבר אליי, שאליו אני מתבטל, שיש מקום שבאמת אני מוכן להוריד את ראשי בהכנעה ומקבל עליי את עול מלכות שמיים באמת, כמשהו שהוא מעבר אליי, הוא שייך לשמיים. מצד שני, על גבי הנדבך הזה, אני לא מסתפק רק בלהיות מצווה ועושה, אלא אני באמת מחפש את הטעם הפנימי של הדברים. אני רוצה לדרוש טעם הדקרה, אני רוצה שהדברים יהיו נוכחים בתוכי, שהם יהיו מלאים ומשמעותיים, שהם יהיו מתוקים וערבים מלחיקי, ושאני אעשה אותם בשמחה ומתוך הזדהות גמורה. והשילוב צריך להגיע דווקא בסדר הזה. אם הסדר יהיה הפוך, לא באמת הכנסתי את הקדוש ברוך הוא לסיפור. ההבנה שממנו אני מתחיל ואחר כך אני בא וצומח, זה המערכת שאותה אני צריך לבנות. והמערכת הזאת, אפשר אולי לתמצת אותה בצורה מאוד פשוטה, במה ש... לפני שבוע, בשבועות, עם ישראל אמר, לא בדיוק במתן תורה, אבל בהקשר של קבלת תורה היא יותר נכון לומר, אמר כבר עם ועולם, וזה הרעיון של נעשה ונשמע. כשאני מתחיל בנעשה ומוכן לקבל על עצמי את הדברים בצורה המלאה שלהם, במחויבות שלי ובמוחלטות של מה שנמצא מעבר אליי, שהם קודמים לכל דבר, על גבי הדבר הזה אני יכול להוסיף את הנשמע. על גבי הדבר הזה אני יכול לקחת את הרצון להפנמה, את הרצון להבנה של הדברים ולנסות להצמיח את זה הלאה והלאה, אבל הסדר המכונן שאנחנו יודעים גם הגמרא בשבת שמה שהוא הסוד הגדול שעם ישראל חושף פה בקבלת התורה של נעשה ונשמע, הוא המודל שבתוכו אנחנו יכולים לעבוד בצורה המלאה, לקחת גם את הדברים של בובר ולהצמיח אותם בצורה הרבה יותר מאוזנת, בצורה הרבה יותר עמוקה, בצורה הרבה יותר מתוקנת. שנזכה.